שלומקה, יא נסיך, מזל טוב, גיל 50, וואו וואו וואו, אין מה אני יכולה לאחל לאיש והאגדה. יום הולדת 50 שמח, נחגוג לך שנתראה, בינתיים שולחת לך בלונים, רגע לגיל 50, בלונים לגיל 50, אוהבת אותך, תמשיך להיות אח למופת, אוהב, אבא למופת, בעל למופת, ילד למופת, דוד למופת, אין כמוך בעולם. אוהבת אותך עד 120 שנה, שהתגשמו כל חלומותיך וחלומות מתגשמים. בעזרת השם, שנה הבאה אנחנו בברית המילה של הבן שלך ושל אורלי האהובה. מזל טוב.